בשיעור הקרוב נתמקד בשימושים ביוטכנולוגיים של פטריות, ובאופן ספציפי במולקולת הפסילוסיבין. מטרתנו להבין כיצד הוא יכול לשמש להתחול מחדש של מנגנונים מוחיים במצבי קיצון כמו דיכאון וחרדה עמידים לטיפול. בואו נתחיל. כשאדם אוכל פטריה, במהלך העיכול מולקולת הפסילוסיבין משתחררת מהרקמה הצמחית ונספגת בגוף. לאחר הספיגה, אנזימים בגוף מבצעים המרה אנזימטית, וכך נוצר החומר הפעיל, פסילוצין. פסילוצין הוא חומר שמוגדר כאגוניסט סרוטונרגי. הפסילוצין דומה במבנה שלו למוליך עצבי בשם סרוטונין. הסרוטונין תפקידו לבסט, בין היתר, שינה, מצב רוח, תפיסה ועיבוד חושי. כשאין ממנו מספיק, או כשהקלטנים שלו לא עובדים טוב, אנחנו רואים לעתים קרובות תסמינים של דיכאון וחרדה. אז איך הפסילוצין עוזר? הפסילוצין נחשב כחומר אגוניסט. אגוניסט הוא חומר שנקשר לקולטן ומפעיל אותו בצורה אקטיבית, ממש כאילו היה החומר הטבעי של הגוף, וזה בשל הדמיון המבני. בניגוד לכך, האנטגוניסט מונע את ההיקשרות וחוסם אותה. בהסבר מופשט, אם הקולטן הוא מנעול וסרוטונין הוא המפתח הרגיל, אז הפסילוצין הוא מפתח מאסטר. בואו נבין את המטאפורה. המפתח הרגיל, הסרוטונין, ינסה לפתוח את המנעול ללא הצלחה. אך המפתח המאסטר, הפסילוצין, נכנס ישירות למנעול ומסובב אותו בעוצמה. נוצר קומפלקס יציב עם הקולטן וגורם להפעלת שרשרת איתות תוך תאית חזקה. המפתח סובב את המנעול. בחלק הבא נראה איך הפעולה הזו משפיעה על חדר הבקרה המרכזי של המוח, רשת ברירת המחדל.